שלום כבוד הרב. אהלן. הייתי שומע קולות, ומה גורם שיהיה קולות? מאיפה אתה שומע קולות? בנשמה. אתה שומע קולות בתוך הנשמה? כן, אמרו לי שזה משהו רוחני, השאלה מה גורם... מאיזה קולות אתה שומע? זה בעיה רוחנית, כל מיני קללות וזה. אתה שומע קללות, מאיפה, מאיזה צד בראש? בנשמה. איפה בנשמה? אני שלא מציאת במוח, לא? תצביע לי איפה אתה שומע את הקול. פה בראש. תראה לי בדיוק איפה. בנשמה, זה במחשבות. לא, לא, אני לא רוצה במחשבה. תגיד לי בדיוק איפה אתה שומע את הקול. אין דבר כזה, זה רוחני, איך אני אגיד לך זה, זה. אתה שמעת? כן, זה אמיתי, אמיתי. מאיפה שמעת? בנשמה, במחשבה. תראה לי איפה. אני לא צריך להראות, זה אמיתי, זה רוחני. למה, מחשבה לא תופסת את מקום הגוף. אז למה צריך להראות לך את הגוף, את האזור של... אז למה הצבעת פה על המצח? כי בלבלת אותי, לא משנה. מה? בלבלת אותי, אבל מה גורם לזה? לא הבנתי, נשמה זה גם בכתף, לא? בכל הגוף, נכון, אבל מקום משכנה, יש חלקים בנשמה, מקום משכנה במוח. ולא שמעת מהכתף כלום, רק מהראש? שמעתי רק מהראש, אבל הרגשתי את ה... איפה? מאיזה אזור? זה חשוב לדעת. מה מאיזה אזור? זה אמיתי, הרב... אני אמרתי זה לא אמיתי, אני שואל מאיזה אזור... אז שאמרת, עניתי לרב שזה בנשמה, במחשבה. תגיד לי מה אמרו לך בדיוק. כל מיני כללות, אמרו לי לעשות דברים בכפייה, כל מיני. כל מיני, מתי זה היה? כמה פעמים זה קרה לי וזה חוזר וזה מפסיק לפעמים. אמרו לי לקחת כדורים, השאלה אם הכדורים מזיקים, רבי נחמן אומר שכדורים זה יותר מזיק מאשר מועיל, לא מספיק שזה לא מועיל, זה מזיק. הבנתי, איפה הוא אומר שכדורים מזיק? בשיחות תרן, תורנון. אז הוא אומר שמה שכדורים זה מזיק? כן, ולקחתי כדורים וזה הזיק לי, ונתנו לי כדורים ליטופות לבעיה, שאלה אם להמשיך לקחת או להפסיק, כי אמרו לי שאם אני מפסיק זה ממשיך. עכשיו, מי אמר לך שאתה שומע קולות? אני שומע, אני שמעתי בעצמי, אף אחד לא יכול להגיד לי, רק השם, אמרו, רב אחד אמר לי שזה מן השמיים. הבנתי, ומה אמרת לקולות? כלום, אני לא יכול להפסיק אותם. אתה לא יכול? לא. והם הפסיקו לבד? אחרי כמה זמן הם מפסיקים, השאלה, אני עוד פעם שאלתי את הרב. רגע, והם משאירים לך הוראות? לפעמים אומרים לי לעשות משהו בכפייה. מה למשל? אמרו לי לצעוק בקול ואף אחד לא ישמע אותי. אז צעקתי בקול ושמעו אותי, באמת, וזה בא בכפייה, בעל כוחי. זאת אומרת, הם רמאים. זה השם שולח את הקולות האלה, אבל מה גורם לזה? אני צריך לדעת. למה אתה מאשים את השם? אני לא מאשים, זה דין. הרב אחד אמר, רב ברסלב אחד אמר לי שזה מן השמיים. השאלה, מה גורם לזה? זה אני רוצה לדעת. מאיפה הוא יודע זה מהשמיים? לא יודע, אבל... הוא שמע את הקולות? הוא שמע את הקולות? לא. אז מאיפה הוא יודע זה מהשמיים? אז מה גורם לזה? והאם ימשיך לקחת כדורים? אני אומר לך שאתה לא שומע כלום. יש דבר כזה. יש דבר כזה אולי, אבל אתה לא שומע כלום. אני שמעתי. שמעת? כן. אתה זוכר מה שמעת? זוכר, כל מיני כללות, כל מיני דברים שצריך לעשות. זה, חזרת על זה, אבל אמרת שהם אמרו לך לצעוק ולא ישמעו אותך ושמעו אותך. אז זאת אומרת שמי שאמר לך את זה שיקר אותך, נכון? זה הקולות, כן. אבל מהשמיים אין שקרים, יש אמת. אז איך יכול להיות שזה מהשמיים? אולי זה השכנים צעקו. לא, לא, לא. מאיפה זה, אתה יודע? יש דבר כזה, באמת הרב, יש דבר כזה. אם יש דבר כזה, למה אתה מאמץ את זה אליך? אז מה זה אומר? אולי יש דבר, נגיד שיש דבר כזה, אז הוא... מה זה קשור אליך בכלל? אני רוצה לדעת מה גורם אתה לזה. אתה רוצה שיהיה לך קולות או אתה לא רוצה? ברור שלא. אז אל תתייחס אליהם. אבל לפעמים זה בכפייה, בעל כורחי. אין, זה וחוץ הכל... וחוץ מזה, זה גורם לבעיה נפשית. זה גורם לך... זה הכל חריט, חריט. לא, זה אמת. אני יודע, אבל זה חריט. יש אלפי כאלה, אלפים כאלה אנשים. יש הרבה... למה הרב לא מאמין? יש הרבה... גם כשחבר שלי היה לו את זה, אמרתי, צחקתי עליו, אמרתי לו שזה חרת, ובסוף זה לי קרה לה. הבנתי, אז הם התנקמו בך כאילו. יכול להיות. הבנתי, מאיפה החבר שלך נמצא עכשיו? הוא שומע קולות סוחר במים. כן, אבל איפה הוא עכשיו? בן משוגעים? לא, הוא...
הוא שומע כל אותם, הכדורים לא עוזרים לו. בקיצור, הרב לא מאמין, אני לא מבין למה הרב לא מאמין. אתה משתמש במשהו חוץ מכדורים? לא, כלום. בכל מקרה, אתה יודע, אלה ששומעים קולות, בסוף לוקחים אותם בית משוגעים. אם אתה רוצה להיות שם... קודם כל, זה לא בית משוגעים, זה בעיה בנפש, יש הבדל. בית משוגעים זה אחד שלא יודע מה שהוא עושה, וזה בעיה בנפש, שהוא לא שולט בעצמו. עכשיו, דיקור סיני, זה עוזר? דיקור סיני? זה מהתורה שמעתי. דיקור סיני זה תלוי מאיפה אתה שומע, בשביל שידעו איפה לדקור. עוד פעם. אבל תגיד לי רק משהו. אתה רוצה להשתחרר מזה או לא? כן, בטח. נראה לי שאתה מתלהב מזה. לא, אני חייב להשתחרר מזה. אם אתה רוצה, תלמד שעתיים בתענית דיבור כל יום, תורה בשלושה חודשים רצופים, כולל שבת וחגים. אם תלמד שעתיים, אם יש לך קולות, הם יישרפו. כל יום שעתיים תורה? בתענית דיבור רצופות, שלושה חודשים, כולל שבת וחגים. בסדר, אין משהו אחר, יותר קל, כי זה קבל. יש משהו יותר קל. כן. זה שאתה תיקח על עצמך תענית 40 יום רצוף. בלי לדבר, בלי כלום? לא, אתה יכול לדבר, רק לא לאכול ולא לשתות. 40 יום, מעמוד השחר. תביא לי שמי ארגע ונגמר הסיפור. זה כבר אתה לוקח. לא, אני מסלול טבעי, עזוב אתכם. לא, עכשיו זה רציני הרב. הרב לא יודע, הרב לא עונה לי על תשובה. אני אומר לרב שזה אמיתי, והרב צוחק. אני לא מבין מה. אני לא צוחק, אני נותן לך תרופה, ואתה מזלזל בתרופה. אבל אני לא יכול לעמוד בזה. למה אתה לא יכול? כי יש לי את הבעיה הזאת של בנפש, שזה כואב לי. הבנתי. אז אתה לא רוצה להשתחרר מזה. ברור שאני רוצה. מי שלח לך אס-אמס? אס-אמס זה סמך ממו, תהיות סמך ממו, אני לא מתעסק איתו. הבנתי. רק רבי נחמן יכול לבוא. טוב, מותיק. מה? אז אתה יש לך כבר פתרון משער נון אמרת? כן, תורה נון. תורה נון. כן. אז בסדר, תראה מה כתוב בנון הלב. משהו אחר. אבל זה לא משנה, מה זה משנה? לא, נתקעת בנון, זהו. זה שער הנון. הבנתי, נון, נון שערי חוכמה. תגיד לי משהו, בסוף אתה רוצה להשתחרר מזה? ברור. אז תעשה מה שאמרתי, שעתיים תעני דיבור, שלושה חודשים רצוף. זה חוץ מלימוד תורה, נכון? חוץ, חוץ. שעתיים תעני דיבור, לא משנה באיזה שעות. ויש לי עוד עצה בשבילך. כן. אם תשמע עוד פעם את הקולות, כן. תגיד ישר, שיר למעלות, אסע עיניי להרים, מאין יבוא עזרי, כל המזמור הזה תגיד, והם יברחו ממך. אז שהרב יברך אותי וכולם אמנו אמנו, שיש רצון, כמו שהרב ברך את עניכם נלדה. אפשר? מה השם שלך? אושר בן עליזה. איזה שם, יא חביבי. אושר בן עליזה. השם יזכה אותך בעזרת השם, שהקולות שאתה שמעת יעברו לאחמד ניג'אד לראש. אמן! ושיקלל את המיני כל היום. אמן. כן.